היי, שמעתי שהתעניינתם בקורס הפסיכומטרי שלנו, אז הנה כמה דברים שאתם צריכים לדעת לפני שאתם נרשמים. לפני שנתחיל, נכניס אתכם רגע לכושר. נעבור על יסודות הקורס כדי שתהיו מוכנים כבר מהיום הראשון. ביום הראשון של הקורס, אתם תכירו את המדריך או את המדריכה שלכם שילוו אתכם לאורך הקורס עד ליום של הבחינה. ויבנו עבורכם תוכנית למידה אישית שמותאמת בדיוק לקצב שלכם. בנוסף לנבחרת המדריכים שלנו שתלווה אתכם אחד על אחד, קידום מספקת סביבת למידה דיגיטלית מלאה. שתביא אתכם הכי גבוה שאפשר. אז בואו נדבר רגע על הדיגיטל של קידום. בכיתות לוח חכם באמצעותו נשמור ונשלח אליכם את כל מה שכתבנו בכיתה על הלוח. אפליקציה ייעודית לתרגול שוטף של אוצר מילים, ואתר אינטראקטיבי בליווי עשרות תכנים וסרטוני וידאו. ובנוסף על כל אלה, המדריכים שלנו זמינים עבורכם מחוץ לשעות הלימודים, גם בכיתה הווירטואלית ובקבוצות הוואטסאפ. ואם אתם מעדיפים לעשות הכל בדיגיטל, יש לנו גם קורס אונליין. לפניו, תפתרו מבחן קצר, דרכו נלמד להכיר אתכם. ונשבץ אתכם לכיתה אחידה ברמתה. כן, זה אומר שתוכלו ללמוד בדיוק בקצב שלכם, וכן, זה גם אומר שתוכלו ללמוד מהבית בפיג'מה. מה, אתם עוד פה? אם יש לכם שאלות, תשאלו כאן למטה. ניפגש בקורס.